החדר הגדול, תרוד השקט הפוצע, הקירות, החלונות, המצעים הלבנים, תובעים ממני לספר את מה שאני יודע. וככל שהם סוגרים ומתקרבים אליי לאט, חוקרים מבררים, לא מתביישים לחשוף, אני מתחיל לדבר, מספר הכל כמעט, צוחק ואז בוכה, אני מבין שזה הסוף, הוא כבר כאן, הוא מחכה, לא מפחד כל כך טהור, אותי כבר לא צריך לשאול, אני יש בו את החומות, אותן בניתי בידיי, הסוף כבר כאן, אני אקח אותו אליי. יהיה לי טוב, יהיה לי טוב בסוף אולי. וזה מפריד אותי לחשוב על מצוקות לא מוצדקות שלא עזבו אף לדקה, שלא נתנו להיפרד, אומנם הרשו לי לאהוב רק לדקות ספורות, ואז חזרו אליי קרוב ולא נתנו להתקרב, בחדרים ובדממה אני מצאתי לי מקלט כדי לברוח, אני לא מוצא מקום אחר, והם הקשיבו לקולי, הם היו לי למפלט, היום אני יודע שם למדתי לדבר, וכבר כאן הוא מחכה, לא מפחד כל כך טהור, אותי כבר לא צריך לשאול, אני יש בו את החומות, אותן בניתי בידיי, הסוף כבר כאן, אני אקח אותו אליי, הוא מחכה, לא מפחד כל כך טהור, אותי כבר לא צריך לשאול, אני יש בו את החומות, אותן בניתי בידיי, הסוף כבר כאן, אני אקח אותו אליי. יהיה לי טוב, יהיה לי טוב בסוף אולי, הסוף כבר כאן, אני אקח אותו אליי.